תנועה, הם לא מרגישים צורך קצת לזוז. אז דוקטור טל שפיר תדבר איתנו על כל אחד יכול, כיצד להשתמש בגופנו בכדי לשנות את הרגשתנו. דוקטור טל שפיר היא שייכת גם לבית הספר לטיפול באומנויות ולחוג לתרפיה בתנועה. מישהו שאל קודם מה לא, שאלתם על דרמה, אבל זה באזור. ערב טוב לכולם, ותודה לכל מי שבא ונשאר בשעה כל כך מאוחרת. אתם יודעים שאתם יכולים בעצם להשפיע על המצב רוח שלכם רק על ידי מנח גוף מסוים או תפילות מסוימות? אוקיי. אתם יודעים שאתם יכולים להשפיע על מצב הרוח שלכם רק על ידי מנח גוף מסוים או תנועות מסוימות? ואני לא מדברת על פעילות אירובית כמו ריצה למשל, שמשפיעה על המוח בכל מיני צורות, שגם כן מאוד עוזרת. היא משפיעה על רמות הנוירוטרנסמיטרים, ובעזרתם, בעזרת זה יכולה להוריד, להפחית דיכאון ולהפחית סטרס, וגם לשפר ריכוז ולמידה אצל אנשים עם ADHD. פעילות אירובית משפיעה על הפרשה של גורמים נוירוטרופיים, שזה גורמי גדילה עצביים, שגם עוזרים בשיפור הזיכרון והפחתת הדיכאון. היא גורמת להפרשה של חומרים אופיאטיים אנדוגניים שהם מופרשים בתוך הגוף, שהם עוזרים בהפחתה של חרדה ואופוריה. היא גורמת לירידה ברמת הקורטיזול, שזה הורמון שמופרש בשעה שיש לנו סטרס, והרמה שלו עולה באופן מיוחד בזמן של דיכאון. כל הדברים האלה, זה פעילות אירובית משפיעה על המוח, והם דברים, איזו השפעה נהדרת. בנוסף לכל ההשפעה שיש לה על הגוף עצמו של הורדת רמת הסיכון לסכרת, הורדת רמת הסיכון להתקפות לב וכו'. אבל על כל הדברים האלה אני בעצם לא אדבר, משום שיש ספר מצוין של ג'ון רייטי, שנקרא ספארק, בעברית זה נקרא הניצוץ. ושם הוא מספר על באמת איך פעילות גופנית משפיעה, אירובית משפיעה על המוח, הוא סוקר את כל ההשפעות שלה על סוגים שונים של מחלות נפשיות ועל זקנה ועל כל מיני דברים אחרים. זה כתוב בצורה מאוד קריאה עם סיפורים ויחד עם זה גם עם הפניות למחקרים רציניים. ואני מאוד מאוד ממליצה לקרוא את זה לכל מי שרוצה לקבל מוטיבציה לעשות פעילות גופנית. אבל מעבר לדבר הזה, שבאמת בזה גמרתי לדבר על הנושא הזה, עצם זה שאנחנו מחזיקים את הגוף בצורה מסוימת או נעים תנועות מסוימות, זה יכול להשפיע ולעורר רגשות מסוימים. זאת אומרת, על ידי מנח מסוים אנחנו יכולים לעלות, להגביר רגש אחד, ועל ידי מנח אחר אנחנו יכולים להגביר רגש אחר. ואותו דבר עם תנועות. ואת כל זה אני יודעת מהמחקר שלי, אבל זה הכל התחיל בעצם מחוויה אישית. כשאני הייתי ילדה, אהבתי נורא לרקוד. ממש נהניתי מריקודים, זה עשה לי טוב, והחלטתי שאני רוצה להיות מורה לריקוד. ובמהלך לימודי ההוראת מחול שלי, הגיעה אלינו תרפיסטית בתנועה מארצות הברית, אז עוד לא היה בארץ בכלל תרפיה בתנועה, ונתנה לנו סדנה. ובמהלך הסדנה הזאת, מתוך מעקב אחרי ההוראות שלה, עשיתי כל מיני תנועות שבאו ככה ממש מבפנים, במין תהליך של אסוציאציות חופשיות, אבל תנועתיות אסוציאציות חופשיות. וזה העלה לי כל מיני רגשות ומחשבות, והביא לכל מיני תובנות, שזה בעצם התהליך שקורה בתרפיה בתנועה. והתהליך הזה היה כל כך משמעותי עבורי וכל כך מדהים, שהחלטתי שאני רוצה להיות מטפלת בתנועה. ואז הלכתי ולמדתי טיפול בתנועה, ועבדתי בטיפול כמה שנים, ואחר כך המשכתי לאקדמיה. ובאקדמיה עם ההוראה והמחקר ומשפחה ועבודה וילדים וכולי, אתם כולכם בטח יודעים איך זה, מזניחים את התחביבים והפסקתי לרקוד. עכשיו נעשה פאסט פורוורד לעשר שנים אחר כך, מאוחר יותר, כשעברתי איזושהי תקופה קשה בחיים שלי, ובאותה תקופה בדיוק כשהתחילה יצא לי להשתתף באירוע של לרקוד ברחובות, זה היה בארצות הברית, והיה שם ריקודי סווינג. וסווינג זה ריקוד שהוא ממש ריקוד כיפי, המוזיקה שלו היא מאוד קצבית, היא מאוד שמחה כזאת, הריקוד עצמו הוא מאוד שמח, יצירתי, זה ממש ריקוד כיפי, ואני החלטתי שאני פשוט חוזרת לרקוד, והתחלתי ללכת לחוג סווינג באופן קבוע. וכל פעם שמתי לב שכל פעם שאני רוקדת, בשעות שאני רוקדת, וזה משפיע אפילו לכמה שעות אחר כך ועד למחרת,
ממש זה העלה לי את מצב רוח, גרם לי, נתן לי יותר מוטיבציה, יותר אנרגיה, ממש הרגשתי הרבה יותר טוב. ועם זה שהתחלתי לרקוד את הסווינג, אז נזכרתי בעצם ברקע שלי של תרפיה בתנועה, והתחלתי גם בבית לעבוד באופן עצמאי, עם עצמי, עם התנועות, לאבד את כל הקשיים שהיו לי. וגם הסווינג וגם הריקוד הזה כל כך עזרו לי, שהחלטתי שאני רוצה להבין ולחקור איך זה קורה. מה קורה במוח שלנו, ואיך זה שהתנועות משפיעות כל כך על הרגשות שלנו. אז בשביל להבין איך התנועות משפיעות על הרגשות, בעצם צריך להבין מה זה רגש. אתם יודעים מה זה רגש? הגוף שלנו כל הזמן שולח אותות לגבי המצב שלו אל המוח. והאותות האלה נקלטים במוח, ואז המוח, בהתאם למה שקורה, אם יש איזושהי סכנה לקיום של הגוף, זה יוצר איזשהו דחף לפעולה מסוימת. עכשיו, האותות האלה שיוצרים את הדחפים לאיזושהי פעולה, זה אותות כימיים וחשמליים, והם באנגלית נקראים emotions. והתרגום שלהם לתודעה, לרגשות שאנחנו מרגישים בתודעה, זה באנגלית נקרא feelings. עכשיו, בעברית אין את ההבחנה הזאת בין emotions ו-feelings, אז אנחנו קוראים לה הכל רגשות, אבל זה בעצם שני השלבים של הדחף הלא מודע, שהופך בעצם לרגש המודע שלנו. עכשיו, כדי להבהיר את זה יותר, אני אתן דוגמה. נניח שהגוף שולח לנו מסר על רמת הסוכר בדם אל המוח. ברגע שרמת הסוכר יורדת, זה יוצר איזשהו דחף לעשות משהו כדי שרמת הסוכר תעלה בחזרה. זאת אומרת, דחף לאכול. כי על ידי אכילה נעלה את רמת הסוכר. וזה מתבטא בצורה מודעת ברגע של רעב. אם אני אתן לכם דוגמה אחרת, נניח שיש לכם איזשהו איום ממולכם. תתארו לעצמכם שאתם נמצאים באלסקה, מטיילים בטבע, בנוף, שקט, אין אנשים, זה לא כמו טיול בארץ ישראל, שם זה מרחבים. בכיף, הולכים, בשקט, ופתאום אתם רואים דוב גריזלי ממולכם. זה מה שקרה לי. עכשיו, הדוב לא בדיוק היה ממולי, אני פתאום ראיתי אותו רץ במרחק איזה 300 מטר ממני, במקביל לשביל שבו הלכתי, אבל ברגע הראשון שראיתי אותו והדוב רץ מהר, אתם לא תאמינו כמה מהר הוא רץ, אני לא האמנתי. ברגע שראיתי אותו, באופן אוטומטי ולא מודע מי הראייה, זה הפעיל דפיקות לב, הדם זרם לשרירים כדי להיות מוכנה ל-fight, flight or freeze, לברוח, לקפוא או להילחם. העיניים נפתחות כדי לראות מה קורה, הישונים מורחבים ועוד כל מיני דברים פיזיולוגיים. עכשיו, לפי דרווין, ג'יימס ואחרים, בעצם כל האותות של מה שקורה בגוף עולה למוח, וזה מפעיל את הרגש שלנו של הפחד. זאת אומרת, זה לא הפחד, רגש לפחד שאנחנו מודעים לו, שגורם להתכווצות של השרירים, להבאת הדם לשרירים ולעלייה בקצב הלב, אלא כל הדברים האלה שקורים בגוף באופן אוטומטי, הם במוח מתרגמים לפחד. אז עכשיו אנחנו בעצם יודעים שהאותות מהגוף עולים למוח וזה מה שיוצר את הרגשות. ואם תחשבו על זה, בעצם כולכם, זה קרה לכולכם ואתם כולכם משתמשים במנגנון הזה. כל פעם שאתם בסטרס, אם לפני בחינה או לפני רעיון עבודה, מה אנשים אומרים לכם? קחו כמה נשימות עמוקות וזה יעזור לכם להרגיע אתכם. ואתם עושים את זה וזה באמת עוזר קצת להרגיע. איך זה עובד? כי בעצם כשאנחנו נחים והכל בסדר והכל טוב, אנחנו נושמים עמוק ולאט, ואז המוח יודע, במוח מקושרת נשימה עמוקה ואיטית עם מצב רגוע. עכשיו, כשאנחנו בסטרס, אנחנו מתחילים לנשום מהר ונשימות שטוחות ומהירות. אם אנחנו באופן מודע משנים את הנשימה לנשימה עמוקה, אז המוח אומר, עכשיו הכל בסדר, וזה מה שגורם לנו בעצם להירגע. עכשיו, באותם, הגוף שולח אותות למוח על כל מיני דברים, על רמת ההורמונים ורמת הסוכר בדם והנשימה והלב וכו'. באותה מידה הוא גם שולח למוח אותות לגבי מצב השרירים ומצב המפרקים. כך שהמוח יודע בעצם איפה הגוף שלנו נמצא בכל רגע נתון. היד שלי עכשיו מאחוריי ואני לא רואה אותה, אבל אני עדיין יודעת שהיא שם, כי מהשרירים והמפרקים שלי נשלחים אותות למוח שאומרים לי ששם נמצאת היד שלי. והפאטרן מסוימים של הפעלת שרירים ושל מפרקים הם מקושרים במוח עם רגשות מסוימים. ועל ידי זה שאנחנו נביא את הגוף שלנו למנח מסוים, למנח מסוים, הרגש שמקושר אליו זה הרגש שנרגיש, כמו עם הנשימה, כן? אז נעשו מספר מחקרים על ידי מספר חוקרים שונים, שהראו את זה עם תנועות שונות ועם מנחים שונים שקשורים לרגשות שונים, ואני לא אזכור אותם, אבל אני אזכיר רק מחקר אחד שלדעתי הוא היה ממש מדהים,
זה מחקר שנעשה על ידי קרני, והיא אמרה לאנשים לשבת או לעמוד או בתנוחות סגורות, שבדרך כלל מסמלות חוסר אונים וכניעה, הן מקושרות עם חוסר אונים וכניעה, או בתנוחות פתוחות שבדרך כלל יותר מקושרות עם תחושה של כוח ושליטה. והם מצאו במחקר הזה שהאנשים אחרי שתי דקות, שימו לב, רק שתי דקות של ישיבה או עמידה בתנוחה סגורה, הם גם הרגישו באופן סובייקטיבי יותר חוסר אונים, הם גם הייתה להם נטייה פחות להימורים, שנטייה להימורים זה בעצם מצב של לקיחת סיכון, וככל שאני מרגיש יותר בטוח בעצמי, אני יותר מוכן לקחת סיכונים, והייתה עלייה ברמת הקורטיזול שלהם, כשאני מזכירה לכם, קורטיזול זה ההורמון שמופרש בזמן סטרס, הייתה עלייה ברמת הקורטיזול שלהם באופן מובהק סטטיסטית, יותר מאשר בתנוחה הפתוחה. עכשיו תחשבו, אם רק שתי דקות של תנוחה סגורה הפעילו עליית קורטיזול ברמה מובהקת סטטיסטית, מה עושים לנו 8 שעות של ישיבה ככה מול המחשב, או ישיבה ככה על הקורסה מול הטלוויזיה? אז לא פלא שהיום המאה ה-21 מאופיינת באפידמיה של דיכאון, כי באמת זה מעלה כל כך את הקורטיזול שזה יכול ליצור דיכאון. אז עכשיו אתם יודעים שאתם יכולים על ידי תנועות מסוימות לגרום לרגשות מסוימים, אבל השאלה היא איזה תנועות אתם צריכים לעשות אם אתם רוצים למשל להרגיש יותר טוב ולהיות שמחים. האם אתם צריכים לעשות בדיוק את אותן תנועות שנעשו במחקרים שהראו את התוצאות האלה? אני למשל באחד המחקרים שלי השתמשתי בדילוגים כדי לעורר שמחה. אתם רואים ילדים מדלגים, הם בדרך כלל מאוד שמחים, וזה ישר עושה לכם שמח בלב, נכון? עכשיו, כשנתתי לנשים לדלג, הם דילגו בכיף, רק התחילו לדלג, וופס. וישר חיוך עלה להם על הפנים והיו שמחות. גברים, חלקם זה עבד להם, אבל חלק מהגברים משום מה לא הלך, הדילוג לא הסתדר להם, הם לא רגילים לדלג, הם היו עושים צעד, קפיצה, צעד, קפיצה, הם ממש היו צריכים לחשוב מה הם עושים, וזה נראה ככה. אז לא פלא שהם לא הרגישו שמחים, כי זה באמת, אם כבר הם בטח הרגישו קצת מבוישים על זה שהם לא מסוגלים לדלג בצורה חופשית. מה שאומר לנו שבעצם כל תנועה משפיעה קצת אחרת על אנשים שונים. יחד עם זאת, אנחנו יכולים לראות אנשים שונים מביעים שמחה בצורות שונות, ואנחנו עדיין יודעים שכולם שמחים, ואנשים אחרים יביעו עצב בצורות שונות, ועדיין אנחנו יודעים שכולם עצובים. זה משום שיש איזשהם איכויות שהן אופייניות לתנועות שמחות, ואיכויות שאופייניות לתנועות עצובות. ואז הרעיון שלי היה, שאם אנחנו ניתן לאנשים, נסביר להם מה האיכויות, ואז הם ייקחו את האיכויות האלה אל התנועות שלהם עצמם, שאופייניות להם, ופשוט יעשו את התנועות האלה, את התנועות של עצמם עם האיכויות האלה, יהיה להם הרבה יותר קל לאמץ לעצמם את התנועות שיגרמו להם לרגשות חיוביים לעומת רגשות, ולהימנע מתנועות שיגרמו לרגשות שליליים. אז כדי לעשות את זה, לקחנו וידאו קליפים של אנשים מביעים רגשות בתנועה, ובעזרת ניתוח תנועה לפי שיטת לבן, מצאנו מה האיכויות שמשותפות לכל התנועות שמביעות שמחה, ומה האיכויות שמשותפות לכל האיכויות שמביעות עצב וכו', ככה למספר רגשות שונים, ואז לקחנו אנשים שהם מומחים באנליזת לבן, ואמרנו להם, תנו תנועות עם האיכויות האלה ותגידו לנו מה אתם מרגישים. עכשיו, זה לא לנו תנועות ספציפיות, אלא איכויות. אם תחשבו למשל על התנועה מהירה, האיכות היא מהירה. אפשר לאכול מהר, אפשר להדפיס מהר, אפשר ללכת מהר, יש את הקופאיות בסופר שעובדות מהר, נכון? אז אפשר לעשות כל מיני תנועות מהר, והכל באיכות של מהיר. באותו אופן אמרנו להם, תעשו איזה תנועות שאתם רוצים, אבל עם האיכות הספציפית, וככה נתנו להם איכויות שונות. ובעזרת המחקר הזה מצאנו באמת איזה איכויות ספציפיות מקושרות עם רגשות ספציפיים. עכשיו, אני לא אראה לכם את כל התוצאות של המחקר, אבל אני אתן לכם לדוגמה את התוצאות של איזה איכויות קשורות לרגשות שמחה, משום שאני חושבת שזה מה שבעצם הכי חשוב לרובן. אז האיכויות שהיו קשורות לשמחה היו כלילות ורחיפה, התרחבות של הגוף, התארכות של הגוף למעלה, ותנועות כלפי מעלה עם קפיצות או תנועות של ידיים למעלה, או חזה וראש כלפי מעלה, פשוט לכיוון מעלה.
ואתם רואים שבאמת כל מי שאתם רואים פה, התנועות הן שונות, אבל בכולם אפשר לראות באמת שיש משהו שמח בתנועות האלה. אז עכשיו אתם יודעים שבעצם מה שאתם... דבר נוסף שהייתה, איכות נוספת, זה היה ריתמיות. פשוט תנועות ריתמיות שחוזרות על עצמם. עכשיו, בעצם כשחושבים על ריקוד, ריקוד זה תנועות ריתמיות. ועכשיו, וכשאני חושבים על זה, אז בעצם לא פלא שהריקוד תמיד עשה לי טוב, משום שהריקוד יש בו תנועות ריתמיות. נעשה מחקר בגרמניה, שהראה שלרקוד הווה נגילה, מעניין שדווקא בגרמניה הם עשו מחקר על הריקוד הווה נגילה, אבל נעשה מחקר שהראה שלרקוד הווה נגילה גרם להפחתה של דיכאון יותר מאשר התעמלות על אופניים נייחים. עכשיו, רכיבה על אופניים נייחים, שזה פעילות אירובית, גם הפחיתה את הדיכאון. ודרך אגב, פעילות אירובית יכולה להפחית דיכאון בדיוק כמו תרופות לדיכאון קל עד בינוני. אז הרכיבה על האופניים גם הפחיתה את הדיכאון, אבל הריקוד של הווה נגילה הפחית עוד יותר, וזה כנראה משום שיש בו גם, בנוסף לפעילות האירובית, יש בו גם את הריתמיות וגם את התנועות כלפי מעלה, כי הוא כולל קפיצות, וכמובן יש גם את המוזיקה, שזה עוד גורם נוסף, אבל יש גם את הדברים האלה. אז תזכרו שהגוף כל הזמן שולח אותות למוח בצורה נונסטופ, כל הזמן. ולכן תשימו לב כל הזמן במודעות שלכם לתנוחה שאתם מחזיקים את עצמכם ולתנועות שלכם, ותאמצו את האיכויות החיוביות אל חיי היום-יום שלכם. תלכו בכלילות ואל תלכו בכבדות, כי זה איכות שמשוירת לעצב. תפתחו את עצמכם, את החזה, תלכו עם חזה רחב וארוכים וכלפי מעלה, ותרקדו, פשוט תרקדו מתי שאתם רק יכולים, כי זה באמת עושה כיף ושמח. ואם אנחנו רוצים לדבר על לרקוד ולרקוד, אני רוצה להחזיר אותנו בחזרה להתחלה, כשדיברתי על פעילות אירובית, שריקוד הוא גם פעילות אירובית, אבל יש לאחרונה סוג ספורט חדש, הרבה מכם אולי עושים את הספורט שלהם בתור הליכה, אז יש סוג ספורט חדש שנקרא dance walking, שזה בעצם הליכה תוך כדי ריקוד, שהוא בעצם משלב את שני הדברים ביחד, גם את הפעילות האירובית וגם את הריקוד, שזה כל האיכויות, האיכויות החיוביות של השמחה. ואני רוצה להראות לכם עכשיו וידאו שמראה בעצם איך זה הכל התחיל, ולהגיד לכם שיש היום המון וידאוים ביוטיוב שמראים כל מיני דברים כאלה, זה רק ככה ידגים לכם איך זה התחיל ומה זה בעצם dance walking. Molly's got me thinking. Dance walking is fun, but it would be even better with friends. We created a new exercise today. Oh? We don't have a name for it, but it's like dancing and walking combined. Now, if you guys are going to dance/walk with us, you got to pick a workout song. Call Me Maybe. You want to dance with the Call Me Maybe? No. You don't want it at all? No, not really? Not at all. Tough. Want to try it? Yeah, well, sure. If you want to work out your particular song, what song would you work out to? Let's get physical, Olivia Newton-John. Old school. Yeah. Like your style. You guys were to
dance, walk, whatever it is, with me, what song would you want to dance walk to? Party Rock Anthem. What kind of rap do you like? I'm curious. Eminem. I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you want is Slim Shady, so just imitating. I think Kelly Makes You Stronger by Kelly Clarkson. Kelly Clarkson song. Yeah. I can do that. So the best parts about dance walking, it's great exercise. You can do it anywhere, and you always meet new friends. So thank you, nameless dance walk guru master. Hopefully, we'll see each other again. אז זהו, זה הדאנס ווקינג, ואני מזמינה את כולכם להתחיל לעשות את זה, ללכת בצורה כזאת חזרה למכונית שלכם, ובדיוק, כל הכבוד. ולשתף גם את הילדים שלכם, כי אני בטוחה שהם ייהנו מזה, ושילכו ככה לבית הספר, וכשאתם מטיילים, תעשו דאנס ווקינג, זה ממש ממש כיף. תודה רבה.